אני שרני ברדוגו, וכולם אומרים לי שאני מדהימה, כאילו, מדהימה, ואני באתי לפה לשיר לכם. אני אשיר את השיר כמחסה של הזמר הזה, החתיך הזה, אני לא זוכרת איך קוראים לו, הוא ממש חתיך. והוא שר שיר לחברה שלו של מתה, אם אני לא טועה. ואני אשיר לכם אותו עוד רגע, אבל כולם יש שם מדהים, כאילו. ואם בן ברחוב נגיד מתחיל איתי, אני חייבת להגיד לו, דבר ליד, כאילו, מה אתה חש? אז אני יכולה להתחיל לשיר? אז שנייה, רק לסדר את השיער. אני מתחילה. כמה חסר לי החיוך שלך, כמה חסר לי החיבוק שלך, אני יודעת. שלום שני, אני חייב להגיד קודם כל שאת שרה מהלב, מהמם, מאוד יפה, הרבה זמן לא ראיתי דבר כזה, אבל את קודם כל צריכה לעבוד על הקול שלך, חוץ מזה היה מצוין, נורא התלהבנו, בקיצור, גרוע. תראי, זה היה יפה, אבל זה לא עשה לי, זה לא הפיל אותי מהכיסא, זה היה נחמד, אבל הייתי יכולה יותר. בקיצור, לא יודע מה להגיד לך. זה היה יפה ולא יותר מזה. הרבה זמן לא ראיתי דבר כזה, וטוב שלי. יוחאי איזק. שלום, אני יוחאי איזק, אני הרב של הבן דני איזק. אני עורך טכני בזמזם. באתי להגיד לכם שיר של גיא שפסו, מטורף, קבלו. אני ששכחתי, לא אמרתי מילה, להם תמידים החסרות, מילה אחר מילה, רוצה להסביר, לכאן ולכאן, מילה שנשארת, לא יודעת את המזרח. אני רוצה ללכת למקום אחר, רוצה ללכת, רוצה ללמד, ולשיר את השיר שמחכה. מספיק, תודה רבה. טוב. היה מעפן. זה היה ממש יפה, אני נורא התלהבתי מהאיך שאתה שר. בחיים לא ראינו דבר כזה, כל הכבוד, תמשיך ככה, אתה תגיע רחוק. לא, אתה שר מדהים. מה, הישלצניקים יודעים לשיר, חמוד. כאילו, אני אומר לך. כי אותי זה הקסים נורא. תראה, רואים שאתה בא ממשפחה של רבנים, הרב דני איזק, הוא רב נורא חשוב ונורא גדול. זה היה כל כך יפה כזה, אז אני חייב להגיד. אני חייבת להגיד לך שבאמצע בכיתי, מה זה השירה המאפנה הזאתי? זה היה נחמד, אבל הייתי יכולה יותר. בקיצור, לא יודע מה להגיד לך. וואו, זה הטלוויזיה פה. וואו, זה מגניב. שלום, קוראים לי ליאור טוויל, אני גרה בסניף הרכס, כי זה הבית שלי. אח שלי הוא הזמר הידוע ישראל טוויל, להקת הכדורגל, הוא ממש אלוף. אני אשאיר לכם היום את השיר של עידן עמדי, החתיך ההורס, כאב של לוחמים. כן, את יכולה להתחיל. ערב ראשון שלבד יושב וכותב לך מכתב, כל הדברים שקרו. תודה רבה. שקרה. למה? תמשיך. אני שר יפה. אוקיי, את יכולה להמשיך. בדיוק אותיות מופיעות על הקיר, אני הפחד נעים להכיר, אותיות אוהבות. אוקיי, תודה רבה. למה? נגמר, מזייף. זה רעים? יש לי דבר אחד. אחרי השירה הזאת אני אומרת לך שישראל טוויל כן שר יפה. מה זה הקול המכוער הזה? מה זה? גועל נפש. שלום. זה היה לדעתי ממש גרוע, זה לא היה טוב בכלל. אני לא ראיתי בזה שום טעם וריח, אין מה להתווכח. נראה לי אתם בחוץ לגמרי. אלעזר מרגוליס.
שלום, אני אלעזר מרגוליס, אני גר ברמות, אני לומד בישל"צ, אני מדריך בסניף בני עקיבא ברמת שלמה. אני באתי לשיר לכם שיר של ג'סטין ביבר, I want you near billionaire. I want you near billionaire, oh magazine. Oh magazine, what you say a billionaire, oh magazine. תודה, זה בסדר, תודה. איך היה? אלעזר מרגוליס מישיבת ישל"צ. אתה שר נורא מהמם, מושך, הכל, אבל קצת חסר לך את אתה יודע, את הקטע של המעלם, כאילו זה, אבל נורא יפה, באמת נורא יפה. מרגוליס, משהו אחד מאוד עצבן אותי בשירה שלך, וזה שאתה גר ברמות. אנחנו מכוכב נולדנו רק גזענים ולא מקבלים מי שגר ברמות, לכן נחפש לך מקום אחר. אתה זמר, בן זמר, אתה יודע לשיר, יש לך קול מדהים, אילפת אותנו, היה גרוע. שלום, אני יויסי ואני חזרתי בתשובה. אני רוצה לשיר את נחמן מאומן אז. רבי נחמן מאומן. זה הסמים הרגו אותי. נחמן מאומן. רבי נחמן מאומן. זה